הכי מרגיז, הכי עלוב, הכי מנותק עד עכשיו, הצליח לצאת השר שלמה קרעי. תודה, אני שומע את השאלה הזאת. תתנצלו, תקחו אחריות, תקבלו, תבקשו סליחה. על מה? מאיפה להתחיל? 1,300 ישראלים נרצחו באכזריות ועוד 200 נחטפו לעזה על ידי חמאס תוך כמה שעות בבוקר השחור של 7 באוקטובר, כשהמדינה, הממשלה, מפקירה לגמרי יישובים שלמים. תוסיף לזה את המעשים והמחדלים של הממשלה שהובילו לאסון, תוסיף את חוסר התפקוד הנורא של הממשלה מאז האסון, את העובדה שישראלים מצוינים וארגונים אזרחיים היו צריכים להתגייס כדי לדאוג לחיילים, לתושבי הדרום, לציוד, לאוכל, להסעות, למקום לגור, היו צריכים להסביר לעולם מה קרה פה. ואתה שואל בראיון לגלי צהל? תודה, אני שומע את השאלה הזאת. תתנצלו, תקחו אחריות, תקבלו, תבקשו סליחה. על מה? על מה? על מה? ההתבטאות הזאת של קרעי עוררה כמובן כעס, וההקלטה התחילה לרוץ ברשתות החברתיות, וכשקרעי הבין איזו אמירה איומה יצאה לו מהפה, הוא פרסם פוסט התנצלות, תקראו, ברור שיש לנו אחריות כהנהגה, כוונתי הייתה למה צריך לעסוק בכך בזמן המלחמה, זה היה המשך המשפט, אני מצר על כך שכשלתי בלשוני, ושאנשים יקרים וכואבים נפגעו ממני, זה הציטוט המלא למעוניינים בכך. אני מעוניין בכך. למעשה, אני כל כך מעוניין להבין איך איש כמו שלמה קרעי נהיה בכלל שר בממשלה, שאני הקשבתי לראיון המלא, 18 דקות ו-33 שניות של ראיון בגלי צהל, ויודעים מה? השאלה הזאת של קרעי על מה לקחת אחריות ולבקש סליחה, היא אפילו לא הדבר הכי גרוע, הכי טיפש, הכי חסר רגישות שהוא אמר שם. החמאס השתמש בגורם הפתעה שאנחנו לא הזמן לתחקר אותו, למה הוא קרה ולמה כל זה אירע, אבל לא מתוך עוצמה. חמאס לא ביצע את ההתקפה הזו מתוך עוצמה, ממש לא. זקן עם קביים שנכנס לתוך השטח וטוסטוסים ועגלה עם חמור, זו אינה עוצמה. כן, זו אינה עוצמה. זה גם לא נכון. חמאס תקף עם רחפנים וטרקטורונים מעופפים, עם אלפי רקטות, עם מטענים, עם מוקשים, עם נשקים חדישים מאיראן ומצפון קוריאה, עם טילים חודרי שריון. בתור שר התקשורת, קרעי, יש לך גישה לאינטרנט, בחיפוש מאוד פשוט אתה יכול למצוא תמונה של הנשק שהם השאירו ביישובי העוטף אחרי התקיפה. אלה הנשקים שהם לא הספיקו להשתמש בהם. אתה רואה שם חמור, קרעי? תבדוק, אולי מסתתר מאחורי ה-RPG. אתה מבין כמה נשק חמאס הצליח להחדיר אל תוך המדינה שלנו? כמה מחבלים נכנסו? אתה מבין שארגון טרור קבע שטח מהמדינה שלנו? ואם היית צודק, אם זה היה נכון שלחמאס אין עוצמה, שהוא רצח וחטף ופצע אלפי ישראלים והשתלט על יישובים בעזרת זקן עם קביים ועגלה עם חמור, מה זה אומר עלינו? ככה הם מנצחים אותנו בלי עוצמה? מה יקרה כשתהיה להם עוצמה? איך נתמודד מול העוצמה הזאת? קרעי, עם העוצמה של הממשלה שלך, עוצמה יהודית? אם אתם שואלים את עצמכם למה היה דחוף לקרעי להגיד למראיינים בגלי צהל שהחמאס לא ביצע את ההתקפה מתוך עוצמה, זו הרי אמירה מוזרה. הנה התשובה. הנה מה שהוא אמר בהמשך הרעיון. ראש הממשלה השמיד פעם אחר פעם את הנהגת החמאס והג'יהאד האיסלאמי ונתן להם מכות מאוד קשות. השר קרעי, אם אתה צריך להשמיד משהו פעם אחר פעם, כנראה שלא השמעת אותו כמו שצריך בפעם הראשונה. אתם מבינים עכשיו למה קרעי אמר זקן עם קביים, עגלה עם חמור? כי אם בנימין נתניהו, מר ביטחון, הפרוטקטור אוף ישראל, נבחר לראשות הממשלה פעם אחר פעם, כי הוא הבטיח פעם אחר פעם להשמיד את חמאס, אז מה זאת אומרת? כמובן שהוא... השמיד פעם אחר פעם את הנהגת החמאס והג'יהאד האיסלאמי, ונתן להם מכות מאוד קשות? לא. נתניהו לא נתן לחמאס מכות מאוד קשות. אתה יודע מה הוא כן נתן להם? כסף. מזוודות עם כסף, מזומן, מיליארדי דולרים. אתה יודע מה הם קנו בכסף הזה? נשק. נתניהו נתן לחמאס כסף כדי לחזק את חמאס ולהחליש את אבו מאזן, כדי לא לעשות חס וחלילה שום ויתור על שום התנחלות, על שום מאחז ביהודה ושומרון. כי ביהודה ושומרון מצביעים לנתניהו, וברור שהמציאות יותר מורכבת, וברור שיש עוד אשמים במחדל שהביא לאסון, וברור שמי שהכי אשמים הם הטרוריסטים הפלסטינים, הרוצחים האיומים מחמאס, וברור שעכשיו הזמן להילחם, לנצח, להחזיר את החטופים, לעזור למשפחות. עכשיו לא הזמן לתחקיר. אבל יהיה תחקיר, נכון קרעי? ברור שיהיה כאן תחקיר עד הפרט האחרון. מי שאחראי יימצא כאחראי. יהיו כאן מסקנות ומסקנות... מי אחראי? מי אחראי השר שלמה קרעי? אני לא ביצעתי את התחקיר ואני לא יכול לומר לך מי אחראי. אבל יהיו תחקירים ותהיה כאן גם אחריות כוללת וגם אחריות אישית. הכל יבוצע, זה לא הזמן. הכל יבוצע? ברור שיהיה כאן תחקיר? למי זה ברור?
לישראלים שעדיין מחכים לתוצאות ועדת החקירה על אסון מירון, האסון האזרחי הכי גדול בתולדות המדינה, שאיכשהו גם קרה במשמרת שלכם? 45 איש מתו. איפה באמת השר שהיה אחראי על האסון ההוא, אמיר אוחנה? הוא כבר לא שר, הוא קודם. הוא יושב ראש הכנסת עכשיו, כי איך אמר אוחנה? הוא אחראי, אבל אחריות אין פירושה אשמה. אה, קארי? זה התחקיר שאתם מתכננים לנו? זאת ועדת החקירה שתקימו? אני כבר הראיתי פה איך אתה והחברים שלך בממשלה הולכים מאולפן לאולפן כדי להגיד, עכשיו זה לא הזמן להטיל אשמה, ובינתיים מטילים אשמה על רבין ושרון וצהל ושבק והתקשורת והישראלים שאיזו להפגין נגד... על מי לא? אבל עזוב, עזוב, עשיתי מה שביקשת. הקשבתי לציטוט המלא, לרעיון המלא שנתת לגלי צהל. התעניינתי. עכשיו אני מציע שתתעניין במה שלי יש להגיד, כי הרי שאלת על מה אתה צריך לבקש סליחה. סליחה. על מה? על כל מה שעשית מאז שמונית לשר, תבקש סליחה. על יושב ראש דואר ישראל, מישאל וקנין, שפיטרת, כי אמנם הוא עשה עבודה מצוינת, אבל רצית את הג'וב פנוי כדי לתת אותו לאיזה חבר מרכז ליכוד. תבקש סליחה. על הפגיעה במערכת המשפט והפיכת ישראל לדיקטטורה, הפיכה משטרית שתמכת בה בהתלהבות, תבקש סליחה. על הרפורמה שלך במשרד התקשורת, שנועדה להחליש את ערוצי הטלוויזיה שעוד מעזים למתוח ביקורת על הממשלה, ולחזק על חשבונם עם עוד הקלות ועוד הקלות. את ערוץ 14, ערוץ חדשות אלק, שכל מה שהוא עושה זה לשרת אתכם, את הממשלה, ערוץ שמשקר בלי בושה, מפעל לפייק ניוז שמסית חצי עם נגד החצי השני. תבקש סליחה. אתה, שלמה קרעי, מייצג את כל מה שרע היום בליכוד, את הזלזול באנשי מקצוע, בידע, את הדאגה אינסופית למקורבים שלכם, שלך, של אמסלם, של מירי רגב, של כולכם, את הזלזול בשלטון החוק, את תרבות השקר אתה מייצג, את ההסתה נגד ישראלים חילונים, ליברליים. הליכוד הייתה אמורה להיות מפלגה חילונית וליברלית, היא גם הייתה פעם, אבל היום יש לחברי כנסת כמוך, פנאטים, משיחיים, שקרנים, אנשים שבמקום לעבוד למען המדינה, עובדים למען נתניהו ואשתו. את האירוע המביך הזה, אתה זוכר? ומצאתי גם גימטריה שביבי נתניהו 545, זה בדיוק אברהם העברי, גם כן 545. וזה לא רק נחישות ועוצמה, אלא גם מנהיג בקנה מידה עולמי שראוי להערצה. ראוי להערצה. ואת האירוע הזה, אתה זוכר? גברתי, יש את ראש הממשלה. אני אגיד כמה דברים ככה שכששמעתי על המסיבת הפתעה, צצו לי כל מיני דברים מפרשת השבוע. ולא תהיה עדת אדוני כצון אשר אין להם רואה. אז יצא לי כצון אשר אין להם רואה, בגימטריה ליברמן וברק, לפיד, גנץ ויעלון. כן, 1079. מי נולד בירח היתנים? שלושת האבות. ירח היתנים זה חודש תשרה, ואנחנו יודעים שראש הממשלה נולד בחודש תשרה. גם בין אברהם אבינו לשרה אשתו, היה הפרש של 9-10 שנים, שזה גם מה שיש לנו כאן, וכל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. ויצא לנו אז גימטריה גם, שאברהם העברי, כן, עם ניקוד מלא, עם י' גם בעברי, יוצא בגימטריה ביבי נתניהו, שזה 545, כמניין תקומה, שזה תקומת ישראל. שלמה קרעי, ליצן מביך ושר בממשלת ישראל. ולמה הוא שר? כי לנתניהו זה נוח. קרעי תלוי בו לגמרי. אין השר קרעי בלי בנימין נתניהו. אז קרעי יעשה הכל כדי להגן על נתניהו. נתניהו הוא האליל של קרעי. הנה אפילו הפסל. שלמה קרעי ילקק לנתניהו בלי בושה מול המצלמות. שלמה קרעי יפגע במערכת המשפט, בדמוקרטיה, במדינה, בנו. כדי לנסות לחלץ את נתניהו ממשפט, שלמה קרעי יתראיין לגלי צהל ויזלזל באסון הנורא שקרה לאלפי משפחות ישראליות כדי לנסות להציל את הקריירה הפוליטית של נתניהו, ועל כל אלה אתה צריך לבקש סליחה. ויש עוד דבר. זוכר את הציוץ הזה שלך נגד טייסי חיל האוויר הסרבנים, כי הם העזו למחות נגד הפיכת ישראל לדיקטטורה של נתניהו? איך כתבת? עם ישראל יסתדר בלעדיכם ואתם תלכו לעזאזל. אז תבקש סליחה גם מהם, כי הם לא הלכו לעזאזל. הם מפציצים עכשיו בעזה,